create your own game experience. Overwolf. As you can probably expect, there was a lot of German teams in there, but there's one team trying to spoil that German party. Mendy, back to Sanchez, surely not from that far out. De Jong, oh, 9! And it's party time for Nom Esports! Unbelievable position. 15 minutes left, a lovely bridge touch. Back to R9, R9 again, wowee! Not Issat. Take a bow, my friend, you can... There. Wow. Wow. You are one of the favorites, then the favorites just so play your game. You are the best. On the counter-attack, on the charge forward. Fake shot through Hernandez. R9 Ronaldo. Oh, he sent it to the short. And that will be Nom Issat 4-1 up. Replicating the celebration from R9. Wonderful. To name a few of these big, heavy hitters that are in this Frankfurt region, and they've just dispatched all of them. They've just kept the momentum rolling. They've kept it going from game to game to game, and they've peaked at the perfect time as well. Some of the other teams might have peaked earlier in the tournament, might have had their best performance. That was their best performance. They are a team to watch for sure. From the outside, who would know what lies beneath? Unleash it with a machine as savage as you are. Lenovo Legion. Stylish outside, savage inside. This is how legends are made. Take me to it. Just take me to it. Take me to it. Just take me to it. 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 Take me, take me, take me, take me to a disco. אהלן כולה. אופ, רגע. מה? רגע, צ'אט, שנייה אחת. נבדוק שהכל טוב. למה? שמתי, אבל למה זה שינה לי? יפה. אוקיי. אוקיי, טעות שלי נראה לי. הייתה לי פה טעות קטנה, אבל עכשיו הסתדר, הכל בסדר. צ'אט, כל מי שפה, מקווה שומעים אותי והכל בסדר. תרשמו משהו שהכל טוב ושומעים אותי והכל בסדר. רגע. היום ההמשך של הטורניר, היום הראשון של הטורניר, תכף נראה את כל הדברים, את כל הפרסים, את הכל, אנחנו רואים פה בינתיים את כולם, כולם מתכוננים, הכל טוב, יופי, טוב לי שהכל טוב, הכל בסדר גמור, בינתיים אני רואה פה את הטבלה, איפה זה, רגע, Event Info, תכף נסים ובלי יעלו, בואו נראה את הזה שלהם. יש פה ברקע קצת מה הם אומרים. אתם שומעים, נכון צ'אט? טוב, איפה אנחנו? אנחנו בבית C עם אטלנטה יונייטד, סף האלה, אנחנו וקומפלקסיטי. קומפלקסיטי אלופי העולם. המשחקים מתחילים, כל שעה אמור להיות בערך
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. אני מאמין שהטורניר שלנו יהיה בערך עד השעה 7. תלוי גם בניצחונות, בהפסדים, מה הולך להיות. 3 מתוך 4 יעלו לשלב הבא. גם היום לייב אצלך לא. נגד מי? קרסי? קרסי מיותר, אחי. ניקולס ורזק. רזק יצא פה מבועל של החיים. נגד דני פיטבול ופאביו. יש פה, הבנתי, שאפשר לראות איכשהו את המשחקים אולי שלנו. מקווה מאוד שיראו את המשחקים שלנו. עדיין צריך לראות מה הולך פה. 3. למה זה ככה? אמור להראות לי פה 4 כזה, אני לא יודע למה. טוב, יש לי פה איזה באג מוזר. אומרים צ'אט, על שעה זה אין לי מושג כל כך, אחי, אני לא רוצה לטעות אותך סתם. צ'אט, כל מי שפה, תנו רגע בלייק, בוא נגיע ל-200 לייקים ככה זריז. ממש עוד שנייה מתחילים. וכל מי שפה תרשמו שאני אוכל להגיד לכם שלום, בשעה מתחילים, בשעה ישראלים. עכשיו, כל רגע צריך להתחיל. כל רגע צריך להתחיל, וגם אני אתקן אתכם בתוצאה אם לא יש שידור. יש מאוד שעוד אחרי תמוך לאדם הכי שמח בעולם מאשר. רגע. טוב. אני שומע אותם פעמיים. בקיצור, אנחנו צריכים לנצח 2 מתוך 3 בשביל לעלות. ספיק לראות את בוטי. וואלה, אין לי מושג, אחי, מתי בוטי עולה או משהו כזה. אבל אנחנו פה, אחי. אנחנו פה עד שיסתיים היום הזה. בוא נראה מה הולך פה. לואוור ראונד 1. למה יש פה לואוור אבל כבר? לא הבנתי. אבל יש פה איזה באג. גופסי. יש להם פה באג, אחי, יש להם פה באג מוזר. אף משחק בינתיים עדיין לא התחיל. מתי באקס ישחק? מחר. אתם מטורפים באמא שלי, אין לי כוח. אבל אני לא מבין למה. מקודם ראיתי, אחי, יש להם פה איזה בעיה. טוב, אלה הזוגות, יש לכם פה את, נגיד את השמות הבולטים, יש את פנאטיק, טקס ודיוגו, יש את גרבסן ודניאל אגילר. גרבסן, הוא לא נראה לי יעשה טורניר גדול, הוא נהיה יותר פרשן מאשר שחקן. אינטר אי ספורטס, אייקס אי ספורט, יש לנו פה את לוי, יש לנו פה את פאולו נטו, שחקן טוב. אין לי מושג, אלה היפנים, אין לי מושג, לא מכיר אותם. אלה אלופי עולם, ג'וקסון ומקס VIP, מקסי. יש לנו את גורילה וטום באקסל, ניקולס ורזק בגילד. יש לנו את מייקרס, קוסימו ופרינסיפה. דולן מייק והנסו, שחקנים מאוד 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 טובים. יש פה את דוסרי ויש לו מי שאיתו הוא קצת חלש, דוקטור נייטוואץ', לא שחקן לרמות הגבוהות, אז אני לא מאמין שדוסרי ייקח. אם הוא ייקח אני מאוד מאוד אופתע פה. יש פה את מרקו מפוטוויז ואת זה אני לא מכיר. לוי דווירד ואולליטו, יובל בלי ונסים עיסאת. יש לנו פה את מאסטרו עם פפס. פפס זה שחקן, פאפס זה שחקן לא גדול באחד על אחד, אבל בזוגות הוא מעולה. 5 פעמים פוט צ'מפיונס קאפ ווינר, טקס ושחקנים ממש ממש טובים. מעניין מה יהיה פה. אנחנו רואים את השחקנים פה מאחור, אני מקווה שיראו אותנו. ABC דיסטרים, מה זה דיסטרים? זה הדיסטרים? זה מטורף. רואים פה את הכל, זה מטורף, אשכרה. מייקרס השוודים ונינג'ה אין פיג'מה. טים חולית ונינג'ה וניפ כאילו ביחד? לא הבנתי. בוא נמשיך עם הרשימה.
מפה אנחנו מכירים. גב אירון הוציא שיר מאוד בוצר, ראיתי אחי. שיר מצחיק אבל. את אלה אני לא מכיר, יש פה הרבה קבוצות לא כל כך מוכרות. יש פה את פלקונס, לא מכיר את אלה. יש פה את מייקרס, אולי בולי ואופטולי. מה אומרים צ'אט? איפה פלמן? פלמן לא בטורניר הזה אחי. מה איתך פרינץ? מה איתך אח שלי היקר? איזה... תקשיבו, יש להם את העולם הכי מטורף שאני ראיתי. וואו. מטורף. וואו. הנה טקסט. בוא נראה, בוא נראה. Finish fourth, you're out the tournament. Finish third, it's into the loser bracket and down in the trenches. And this first game is so important to get your tournament off to the right start. To get away with because with the group stages, you'll find yourself in a really tough environment. Set of matches going into game 2 and game 3, knowing that טוב, המשחק הראשון שלנו יהיה טקס, אני חושב. אין ישראלים? ברור שיש, אחי. יש את נסים ובלי. מלד הכי תופס בארץ. וואלה, יש 3 שחקנים הכי טובים בישראל, וזאת עובדה. בינתיים אנחנו רואים את פנאטיק נגד וולפס. מי אלה וולפס? וולפס. מייק ג'יי ומרק 11, מייק 11. טים פלקונס, פנאטיק, גילדי ספורטס. אז אין את השידור שלנו? אוקיי, זה השידור הזה. ניפ נגד מייקרס. שקט. גילד נגד UT7. אני עוד אלמד היום לשלוט על זה צ'אט. טסלר מחכה בגמר מאשר. טסלר ונועם שלום. שואלים פה איפה טסלר אחי. אחלה טסלר. The Go טסלר. למה שומע אותם פעמיים אחי? די, תנו לי לשפור בכיף. רגע, שקט. שקט יופי. קיבל לי סחרחורת. טוב, פנאטיק עם המדים השחורים נגד 2 שחקנים, אני אישית לא מכיר אותם. אני מאמין שפנאטיק פה ינצחו את המשחק הזה. טייק שם עם דיוגו. ננסה להוציא שם פנדל, לא מצליח. בינתיים ביקשתי שיעדכנו לי בתוצאות. אתה יודע מתי המשחק הראשון שעשינו בלי? עכשיו הוא התחיל אחי. פשוט לא מראים אותו בשידור, אבל בטוח יראו אותם מתישהו בשלב מסוים בהמשך היום. מעניין אותי למה לא מראים את השחקנים עצמם. ניסיון פה מעניין. אתה רואה מעדכן אותך בתוצאות, אתה עובד בחמ"ל. אתה ווילה, אבל מעדכנים. All the time you get to know who you're playing against, their tendencies, their formations, their tactics. Die Wolves are really... מה איתכם צ'אט? מתרגשים לקראת הטוץ? יש לנו היום יוצא הטוץ. היום השחקנים הפחות מעניינים, בוא נגיד את זה ככה. בהמשך יצאו כל השחקנים המטורפים. ראיתי פרדיקשן שיצא רונלדו 98, מעניין. אם אתה תקבל עדכון אתה יכול לרשום אותו למטה לא, אם אני אתקבל עדכון אחי אני אגיד אותו. צ'אט רואים טוב באיכות טובה? ליגה ספרית היום אין לי מושג אחי. בינתיים הוולפס בהתקפה. שזה מוזר לי, בדרך כלל איך קוראים לו משחק עם האדום? אוי, היה קרוב.
רואים אש? איזה כיף אחי, אתמול היה לי קריסות, פרינס אל תשאל. דיכאון של החיים. פתח לייב היום של פוטש. פרינס רוצים שתפתח לייב של פוטש. שידרת פעם פיפא? בלינגהם עכשיו, מנסה להיכנס לרחבה. בינתיים וולס מפתיעים אותי טובה. פלא עם הראשון לא, שמייקל שם. באמת פרינס? וואי לא קפץ לי אחי. אחי למה לא מראים אותם בקטן? אשכרה FNCS, אה? אכפת לי שפעם אחת תסיימו באיזה מקום טופ זה. מתי הסרטון יעלה מחר? סיימתי לערוך אותו, סיימתי הכל, אבל פשוט בגלל שהקובץ מאוד מאוד גדול, אז לא יכולתי לעלות אותו ליוטיוב. לוקח לי איזה שעה וחצי בערך לעלות את זה. ובגלל הלייב אני לא יכול לעלות ביחד. וזה 1-0, איזה כדור ענק שם. פנאטיקים הראשון. אתה המשחק שלנו? עכשיו התחיל, אבל לא נראה לי שיש... לא נראה לי שיש שידור שלנו. כאילו, מה זה לא נראה לי? אין שידור שלנו. נגד מי אנחנו במשחק הראשון בגל? מוזר שאותים לא נותנים משדרים אותנו. איך כלל לא אוהבים לשדר אותנו? מעניין למה. פה פלדי בבית. השחקן היחידי בעולם שמשחק עם רונלדיניו 95 בקבוצה פתוחה זה טקס. שחקן מטורף, מזכיר לכם פרץ ב-2018. עשה שם טורנירים מטורפים. ונראה לי הוא השחקן הכי מוכר היום של פיפא. לא בהכרח שהוא הכי טוב בעולם. אבל הוא באמת מצליח לשמור באמת על רמה מאוד מאוד גבוהה. באחד הארגונים גם מטורפים שיש. פנאטיק. נגד אטלנטה יונייטד, הבנתי. בוא נראה... אטלנטה יונייטד, הם למעלה, לא? אטלנטה יונייטד זה נטו וויני. דוסרי הכי מוכר? אני לא יודע. נראה לי טקס, אחי. וואלה, נראה לי טקס. תי נסים, משחקים עכשיו, אבל אין שידור, אני מחכה לעדכונים. בוא נראה. יש שם משחקים, צ'אט, משהו? ליגה ספרדית, אנגלית, משהו מעניין? אבל עשיתם, לא התערבתי להם הפעם, אחי. פעם הבאה בעזרת השם. ריינה כפר סבא 0-0, כפר קאסם בני יהודה 1-0 לכפר קאסם, מה אני קורא? בינתיים מחצית 1-0 לאטלנטה, לצערנו. כל ליגה לאומית מתחיל מאוחר, למה זה מתחיל ביום שישי כזה מאוחר? אין להם משחקים כלום. יש שטרסבורג נגד פריז. Fanatic lead, Direwolves by a goal to nil. And you saw when they scored the goal there, just a crack of a smile. I think there's a few nerves naturally. First game on main stage, they scored that goal for Ronaldo. מעניין מי השחקן פיפא שיש לו הכי הרבה עוקבים באינסטגרם. Yeah, Direwolves had a couple of really good chances in that first 20 minutes. You see the shots of the players right there. This unbelievable set that we're currently in. 16 בוא נראה מי הכי זה. טקס 284. Champions on the top. It's interesting, isn't it, how they set out this venue for... איך חושבים, איך אני אגיע לדוסרי? מי אתה רואה שיש לו הכי הרבה? מה אני רואה? You can see Direwolves on your screen there. They flew in from Australia on the 21st of this month. They've been here for 8 days, getting used to surroundings and the time zone here in London as we get back underway. But those open teams... מה קרה בטורניר של פלדמן? הוא הפיל לשלב הבא. שיהיה עוד חודש. מה המצב שלהם עכשיו התחיל? 1-0 ליריבים מחצית. 2-1-0 לפנאטיק. צריך לנצח פעמיים מתוך 3 בשביל לעלות. 3 מתוך 4 יעלו.
הם באמת קיבלו את הבית הכי קשה שיש, וזה תמיד ככה, זה הזוי. תמיד כאילו מקבלים את ההגרלות הכי קשות. אבל אין מה להתלונן על זה. יש לו הכי מוכר, גם בארגון מוכר, יש לו חשיפה. כמה עוקבים יש לילד, מעניין. למה קוראים לנו? די, זה לא שם שלנו, אחי, זה משחק אחר בכלל. כרגע לא משדרים אותנו. אני לא מאמין שארנאי נחטיא את זה. כמעט 2-0 שם לפנאטיק. פלא עכשיו מנסה לצאת קדימה, פס אחורה, משחק מסודר. אבל לחץ מאוד גבוה של פנאטיק. חוטפים את הכדור. R9 שם שליחה לא טובה, וקנסלו לוקח את הכדור הזה. 1-1 בינתיים, תוצאה טובה. אנחנו מתחילים להיכנס לעניינים 1-1 בינום לאטלנטה. אטלנטה יונייטד. אתה מה סרטון היום? לא, היום לא אחי, יעלה מחר בעזרת השם. בטוח שיעלה מחר, כאילו לא רואה סיבה שיכול לקרות משהו שלא עולה מחר. הסרטון כבר מוכן, פשוט הוא מאוד גדול. אח שלי אתה בהצלחה נסים ובלי, אחלה טאווילה. טאווילה מתי לייב חמל? טאווילה הגדול, דה ביג טאווילה. מי קבע שאין לי מושג אחי, 1-1. אני לא מבין למה משדרים את המשחק הזה, למה נותנים תמיד לטקסט במשחק הזה? מעניין. יש משחקים הרבה יותר טובים, באמת שיש משחקים יותר טובים. מה עם מדהים לנו בפיפא? וואלה, הלוואי, בעזרת השם אחי, בקרוב. זה לא משהו שאני יודע כאילו שאמור לקרות, אבל בעזרת השם אני אומר. אחרי הלייב שלך, מת. לא הבנתי, זה גמר עכשיו? איך גמר אחי? עכשיו התחיל טורניר. רז תיאבי טוען שסינסון כבר סבא נגד כפר שלם יותר חזק מריאל סיטי. סבבה אחי. לא יודע מה אני קורא אבל סבבה גבר. R9 שם חוטף. האם זה השני? פנאטיק טובים יותר כרגע. אבל צריכים גם להוביל שם בפרש גבוה יותר. R9 שם החטיא. צ'אט, מי הקשר בפיפא הכי טוב לדעתכם? בלי האייקונים. חוץ מהאייקונים מי הקשר בפיפא הכי טוב. תראו תחולית. שימי ויובל שיחקו, הם משחקים עכשיו, אני מתקן תוצאות, כרגע 1-1 שם. בר מאוד אין לי מושג. בלינגהם. בלינגהם אתה חושב הכי טוב? פופנה. טונלי קל, קנטה. ארז גבי טוטי, מת. הנה יש, מה אני קורא? קנסלו טוטי? מה אני רואה אחי? קנטה טוטי. אתה יודע שקנטה טוטי מטורף. בקסיס טים אוף דה סיזן. יפה. בוא נראה מה הולך פה בינתיים. 3-1 לפלקונס על M42. מי זה ל-M42? M42. M42 האחים, מי אלה? איפה הם? למה אני מפסס אותם? הנה. מי זה? כנראה שיתוף פעולה עם הודים או משהו כזה. מה הם עושים שם ברטו בחייאת? מה ההגבלות של הטורניר הזה? אני לא יודע אם יש הגבלות, אני לא חושב שיש הגבלות. פשוט פלא R9 סביו. וואי, לא נראה לי שיש הגבלות כלשהם. אבו פאני הדליינר. מעניין אם יום אחד יהיה את הליגה הישראלית בפיפא. מאיפה אני צופה טוויץ'? בטוויץ' אחי. בינתיים קנסלו שם. לאמבאפה, שליחה טובה שם ל-R9. R9 האדום. טקסט האדום לפי מה שהוא אמר. קנטה. אני באמת אוהב את קנטה, אני חושב שקנטה יותר טוב מבלינגהם.
טוב מ3, אני לא יודע אם זה טוב מ3, אני חושב שזה טוב מ2. למה פלד לא משחק? כי הוא לא משחק בכל טורניר, אחי, הוא צריך להפיל לטורניר הזה. הם הפילו לטורניר הזה, הם לקחו את אליפות אירופה, וזה 1-1, יש לנו פה שוויון. 1-1. אנשים אוהבים לשאול מה עם פלדמן בטורנירים שהוא לא נמצא בהם. זה הדבר הכי מצחיק שיש. מה איתך איתה ניסים? Fantasy's a striker, isn't it? It came out as. It is, yeah. You saw Ronaldinho, simple finish for him as it just fell to him inside the box, tucking it into the back of the net. But all the work was done from Jude Bellingham, twisting, turning, pivoting in the middle of the midfield. הנה דוסארי ונייטרוץ'. The initial strike with a good save from Schmeichel. תקשיבו, זה מטורף. הארנה מטורפת. נשבע ארנה מטורפת כל כך. גיל ספורט מובילים 1-0. זה הגמר לו. כמה נשים ובלי עדיין 1-1. שלוש אחד להם, אוי לא. 3-1 לאטלנטה אחי. אטלנטה. איזה באסה. 3-1 לאטלנטה, אנחנו בפיגור, לא טוב לנו בכלל. חבל. אבל באמת שהכל פתוח, ועדיין אפשר לעלות מהווינר. אם ננצח שם. אתה פותח חבילות היום בטוץ? לא אחי. אין לי גם חבילות, כאילו אני במסע אין לי חבילות כל כך. הוא מדיע שם מגיע לכדור, סביו. וואו, איזה גול של סביו. אימא'לה, איזה גול של סביו. אימא'לה, איזה גול של סביו. וואו. וואו. תשתיק שידור, אתה שומע 2? טעות שלי. מה לי שהיום סרטון עשה? כי אני לא הצלחתי להעלות את הסרטון עדיין. הסרטון מוכן בכללי, אבל לא הצלחתי להעלות אותו. פאטיק מנסים לדחוף את השני. אימא'לה. אימא'לה, למה הוא לא באת? כמה קבוצות עולות 3 מ-4. טוב. 2-1 במשחק הזה, 3-1 ליריבים עלינו לצערי. פלקונס פה בפיגור. רגע, אם אני שם רואים את ה... אם אני משתיק את זה, ושם את זה, מה שומעים? אשכרה שומעים שידורים, איזה הזיה, אחי, איזה יופי הם עשו את זה. רגע, אם אני מוריד עכשיו הכל, זה השידור הראשי, נכון? אני מוסיף אותו לשידור ראשון, זה השידור השני, זה השידור השלישי, זה הרביעי. הבנתי את הראש שלהם. זה חזק. However, they do have a whole leg to play, so I think they will definitely could make a comeback. Comeback is on. You heard it here first. What will be going through their minds now? 1-0 לרזק וניקולס. זה עזרי לראות את ניקולס בגילד אחי ולא בבאזל נגד דני פיטבול ופאביו רבי. אולליטו 0-0 נגד ליבולי. תקשיבו, אולליטו, ליבולי ואופטולה חברים טובים.
עזוי שהם אחד נגד השני. Could be game over. The next goal is very, very... לא שומעים את זה. כאן מה? בוא נראה מי יתחיל ראשון. מתי אנחנו משחקים עכשיו 3-1 ליריבים, פשוט לא מראים את זה כרגע. אוברלי קטלני. למה, עם איזה אוברלי אני אחי? רגיל של נום אחי. או שאתה מתכוון לזה בכללי. התחיל פה המשחק בדיסטרים. אין שידור אבל יש מנגינה. ניפ נגד מייקרס. ניפ. תוקפים שמאלה, מייקרס תוקפים ימינה. R9 שם. משחק שהיה לדעתי אמור להיות עם יותר גולים. אבל המשחק הראשון נגמר ב-0-0. באמת 4 שחקנים מאוד טובים התקפית. מוזר לי שנגמר 0-0 בחיי. פלא עכשיו אולי זה הראשון שלהם. פלא, תראו את פלא. היה צריכים למסור לחולית. אבל עם הגול הראשון. איזה יופי. יופי של גול שם של פלא. תראו את המתחם, תראו איזה יופי. שמעו, זה מטורף. איזה מתחם מטורף. זה עוד לא חזרו. מייקרס 1-0 על טים חולית. טים חולית ניפ. טים חולית ביחד עם ניפ. עשו שם שיתוף פעולה. ניפ... איך זה מחיר? נו, מה זה ניפ? נינג'ה אין פיג'מה, לא? איך אומרים את זה? אמרתי טוב צ'אט? לפני איזה חודש ביקשתי לשלוח אבל אינסטגרם את הקבוצה שלנו בשביל הדירוג. וואלה, לא עשיתי בסוף. פלדמן עלה. איזה קשה זה להסביר אחי, זה באמת, זה הכי קשה בעולם להסביר טורנירים של פיפא למי שלא מבין. נינג'ס אין פיג'מה. שם חזק, זה השם הכי חזק שאני מכיר לארגון. תכף זה השם הכי מטורף לארגון. אתם מכירים עוד שם חזק? בוא נחשוב על משהו. איזה עוד ארגונים יש? הארגון של חולית כן. טים חולית, TG זה טים חולית. וואו, איזה יופי. איזה יופי של גול. מייקר שם עושים את העבודה. איזה חופר המוזיקה הזאת, יואו, אלוהים. Special about the second leg. And M42 goals to 1 up. They're currently on the stream. I'm looking at Dr. Nightwatch. He looks up for it. Partnered up next to MS Dasari. These guys will be hoping. קומפלקסיטי גם חזק, כן. UNP, איזה ישן אתה אחי. בלי ונסים משחקים עכשיו. Plenty more goals in this second leg and keep pushing on. Back to you, Richard and Brandon. Thank you very much, Carl Walker, who's been keeping us up to date with all the scores that are taking place around all of the other pods here in London. I mean, a little break between this second leg, Richard, but I'm happy with that first leg. I think there will be, yes. Obviously, there's always nerves coming into a tournament like this. I literally saw Diogo on text maybe 4 minutes before we were live on air, just downstairs. I was coming up to the casters area, and Diogo said, yeah, we're a little bit nervous. Obviously, you would be nervous coming into a tournament like this because there's also a lot of pressure that they put on themselves. They come into this tournament themselves as favourites. הם עוד לא התחילו למשחק. אז בוא נראה בינתיים את המשחק השני שמשוחק. 2-0 למייקרס. אני עוד שנייה וחצי איתכם.
כשאת אני חוזר עוד שנייה אחת. עקבו את יובל ונסים, הם משחקים עכשיו, הם לא שידרו אותם. 3-1 ליריבים במשחק הראשון. 2-1 ליריבים? למה תומר רשם לי 3? תומר רשם לי 3-1 ליריבים. ושחר רשם לי 2-1. למי להאמין? 3. אני מת. שאלתי תומר שוב, הוא אומר לי 3. דקה צ'אט, אני רעב פיצוצים, לא אכלתי כלום מהבוקר, אני חייב להזמין לי איזה משהו. ואז ככה נהיה יותר בסבבה. בקבוק זירו. על מה את במשלוח? יאללה, הם מתחילים עכשיו את המשחק השני, בוא נראה, אולי הם ידחפו לנו פה שידור. גילד, פלקון, 3-2 מובילים. פנאטיק פה, אני אחזור לשידור של פנאטיק, קצת יותר כיף לשמוע את זה. מי שמצטרף עכשיו, נסים ובלי בפיגור של 3-1, הם מתחילים עכשיו את המשחק השני. הכל עדיין פתוח חבר'ה. באמת הכל יכול להיות שם, ואני אתקן אתכם מה הולך שם. בינתיים טקס ודיוגו שם עם המדים השחורים תוקפים שמאלה. Find his way through on his own. I think what he's looking for there naturally, bait the tackle, bait the player to come out of position, then just slide across to Diogo and tap it into the back of the net. Dire Wolves do stand strong though. 20 minutes in here. Well, we've had an inside look really to יאללה, אני איתכם. מה אני מזמין? פיצה, אחי. אין מה להזמין עכשיו, באמת, כאילו. זה לא כמו תל אביב שאתה יכול להזמין עכשיו מה שבא לך. רוב העסקים פה בקריות סגורים. אז הזמנתי פיצה. Also Big Mac involved in the squad. I think it's difficult to say as well, Rich, is what is enough to get top 2 in this group. מי זה? למה משחקים מרסלו? שאת יצא קלף מיוחד למרסלו, משהו 3-2. Yeah, 2 wins put you through the bracket. You win your first game and then your second game will put you in that. I mean, either way, Rich, top match makers Sweden or team that are going to have to start. 3-2 צ'אט. משחק שני 3-2, מרסלו 94. וואלה, מעניין. יצחק חלס להספים, אחי חלס. יצא מרסלו 90, וואלה, איך בא לי זה? מרסלו 94. אפילו הקלף של ה... איך קוראים לו? של הטוטי שלו היה 93 שהוא קיבל אז. נראה לי. כמעט בטוח. אז עכשיו הוא מקבל 94, איזה סטל בזה? מגן 5 סקילס, מטורף. כאן שם חוטף לחולית, אבל אני לא צריך לצאת קדימה. הוא 5-5, וואו, איזה שחקן. גול, בטח, פלא. צריך לגמול עם הפלא שאוהד קיבל, הכי מטורף שיש. משהו הזוי.
צריך לשחק עם פדרי פיוטר סטאר? לא. בוא נראה עוד פעם את הגול, בלינגהם שם, אמבאפה. ויירה שם במקום לא מצליח לחטוף. טעות צריך לדעתי עם ויירה. השנה באמת לא הרבה אוהבים אותו. למה את המשחק שלהם? כי הם החליטו לא לשדר אותו. לא יודע למה אחי. לא יודע למה הם תמיד מחליטים לא לשדר אותנו. באסה. יש שם משחק אש. וגם פה משחק פתוח 2-2. בוא נראה מה השאר תוצאות. בינתיים ניפ חוזרים ל-2-1. היה 2-0 שם. 1-0 לגיל, 2-0 בכללי. אין לי מושג מה הולך שם. הנה ההודים, אחי, מי אלה? אני מת לדעת. איך קוראים לקבוצה של יובל ונסים? נום. נום מספורט. חולית. לא, זה טעות שם. משחקים עם ויירה בלם. איזה טעות נראה לי. שואב מחז מספר 1, לא, על הפנים אחי. על הפנים. קרה שם השידור. FIFA 19 Singapore. That would be in the qualifier number 5. Played against this man on the screen, didn't he? Yeah, in the console final. חבר'ה, אני רואה שיש הרבה שאלות שחוזרות, אז שאלה שחוזרת לעצמה אני פשוט לא אענה. אין לי מה, אני לא יכול להגיד כל 10 שניות אחי, את אותה תשובה. אז נסו לגוון קצת בשאלות. ואני אענה על כל מה שכאילו, כל מה שמעניין, אבל כאילו, אותה שאלה כל פעם לצופים שיושבים פה קבוע זה באסה. בינתיים חולית שם, לא מצליח להעביר. יאללה, מקווה שהם ישבו. 3-3! אימאלה, בדיוק אמרתי, אני לא מאמין לכם. אימאלה, בדיוק אני אומר, מקווה שהם ישבו. צ'אט, 3-3. בלי ונסים חוזרים למשחק. let's go. let's go. כל מי ששומע אותי עכשיו תרשמו אחד בצ'אט. Going into the second half, they were probably the team, well, definitely had more possession. They were probably building into a couple of opportunities as well to try and snatch that lead away for the first time in this series away from Fnatic. 45 minutes left of FIFA to play. Yo, אביטל, OG, יצחק, יונתן. מה איתך עצמון? 5. איזה טרולר אתה, למה? אדם, מה איתך אדם? מה קורה עידן? ספורט אנד גיימינג. היה את המשחק כבר, הם עכשיו משחקים. מה הולך דוריטוס? אף אחד לא יתאחד עם פרו באירופה לטורניר זוגות. עליי למושג, אחי, תשאל אותו. אני לא יודע למה, אחי. אולי, יכול להיות שכן הוא יכל לעשות את זה, אבל... עם מי הוא שיחק? מי הוא שיחק בזוגות? עם טסלר? עם מי זה היה? אני לא זוכר. 2-2, עם מי הוא שיחק? לא יודע מתי אתה עובר דירה, אחי, אני עדיין לא סגור על זה, כנראה שעוד חודשיים. עובר לקריית ביאליק. מסי עכשיו מנסה לעבור שם. פנאטיק הצליחו לחזור להוביל את התוצאה. בינתיים וולף שמה. בין התוצאות. פלקון 3-2 עדיין. 2-1 לגילדה לאיטלקים. שמעתי שם צרחה. יואו, איזה צרחה שמעתי שם. שמעתם איזה צ'אט? מעניין מי צעק שם. איפה ביאליק? אכן, לא יכול להגיד לך איפה. בפקד ביאליק נבוא לבקר מטירת קרמל, תבוא אח שלי. נפתח השולחן כפרה. נעשה לייב, אני אתה ואשתי נפתח שולחן אחי. כותרת בלייב תחשוב, פותח שולחן עם צופה שלי. שלך על האש, הכל אחי. איזה דגם של מסכים משחקים, וואלה לא סגור על זה. אבל אפשר לבדוק, זה לא בעיה. גם אני יכול לבוא, בטח, נדב.
כל אחד ישים 150 שקל, נקנה בשרים, אחי, אתה יודע, סטייקים, דברים כאלה, צלעות. תחשבו, כל אחד בא, כל אחד מהעוקבים שלי בא, שם איזה 100 שקל, עושים על האש המוני ביום העצמאות. זה מטורף. צריך לשחוט חצי מדינה בשביל זה. אסי שם. קנטה סוכן, אבל בלינגהם שם במקום. צ'אט, מי בפנים? מי בפנים על האש המוני בגן סאקר? סתם לא ביד אליהו. אתה הופך להיות יותר עשיר מטעמי מכל ה-150? וואלה, יש מצב, אחי. זה יכול להיות מטורף. הדבר הכי לא הגיוני לעשות והכי מטורף שיש. יש דירוג לזוגות. בהמשך, אחי, נראה מי ממו. כרגע כולם התחילו מאותו שלב, אתה מבין? איפה רואים את התוצאה של נסים ויובל? אני מעדכן אותך, אחי. כרגע 3-3 שם. מסי. טקס, פס טוב שם. R9 לתוך חווה. וואו. דינו כמעט מצליח מרסלו. איך בא לצחק עם המרסלו הזה? צ'אט, הדלקתם אותי. כמה הוא עולה? שמישהו יבדוק לי כמה הוא עולה לסוני. R9, לא מצליח למסור. זה 70,000 איש באיזה פארק. אתה גנוב? זה הדבר הכי מטורף שיש. עושים מיליונים, קונים בית, קונים איזה בית, עכשיו אני קונה איזה וילה, עושה ולוג כל יום. 1.3, וואו. איפה, אין לי להביא אותו בחיים. יש לי 200,000 בצד. אמבפה, שאו, איזה גול. איזה שער. יואו, זה אומר שאם נעפיל עם הנבחרת אני צריך להיות עם מסכה, איזה באסה. דייר וולפס מובילים על טקס ודיוגו. מאכזב. טוב, 2-2, בינתיים ניפ ותמחו מצליחים להשוות למייקרס. 2-2, גם UT7. אי-ספורטס האיטלקים מצליחים להשוות אחרי 2-0. אף משחק פה לא גמור. אף משחק. חלמן שם לא. People have spoken about this team, Rich. People are heretics down there. We're saying one team I said watch out for this weekend. They said Dire Wolves, who played them early in the week. They gave us a really good game. בינתיים הערכה פה. Snippet of the formations there in the bottom right corner. Dire Wolves. אמבפה שם רץ. פלא. האם מייקרס יכולים לא. רגע, מייקר זה הלבנים, כן. מייקר זה הלבנים. זה נבחרות או אי-ספורטס, לא אי-ספורטס קלאב. נבחרות נראה לך שהייתי משדר, הייתי מאמן, אחי. Really awkward position after game one. I mean, you say awkward position, Rich. What are we going to see now from Fnatic? Well, they've got to go for it. They have to. טוב, ממשיך שם המשחק. האם טקס יכול למצוא את עצמו בחוץ? דקה 76. 3-2 לדייר וולפס. הוא עושה ביו עכשיו. מנסה להציל את המולדת. טקס ודיוגו יכולים למצוא את עצמם איכשהו בחוץ. אם יוציאו את המשחק הבא. מי שמצליח פה משחק ראשון כמעט בטוח יעלה. פלא שם בתוך חווה. וואו, טקס, איזה גול. וואו, איזה גול של טקס. וואו. איזה גול, תקשיבו טוב מה שהוא עשה שם עם פלא. פלא זה מטורף. נסים ובלי 3-3 אחי. למה לא משדר את בלי ונסים? בוא נחשוב אחי, בוא תחשוב שנייה אחת
בצורה הגיונית, למה אני משדר אחי טקסט? כפרה עליך תנסה רגע לחשוב, הנה נעמי ספורטס, הנה אנחנו מצד ימין. איזה יפה זה. And then what? A minute and a half later, straight from the kickoff, Tech scores, Fnatic back in the game. It's a sucker punch, it really is. 4-3 לאטלנטה, איזה... איזה באסה. אוי ואבוי. המסכים של בנקי, אני לא יודע את הדגם הספציפי, אבל אפשר לבדוק. 4-3 לאטלנטה, אחי. דקה 70 בערך שם. איזה באסה. דקה 77 שם. למה היה לנו מזל, אחי? למה נסים מנחוס בדברים האלה? דיניו שם. אימאלה דיניו. איך הוא עבר? אני מת. איזה חרטה. איזה חרטה נשבע. וואי, דמבלה. בישי הפסיד אף לא. קה 87 פה. פנאטיק עם התקפה. רונלדיניו. הם יקחו את ההתקפה האחרונה. אתם לא תראו פה משחק מהיר. האם טקסט יכול לנצח את המשחק הזה בהתקפה האחרונה? בינתיים דיניו. דיניו ייתן את הפס אחורה וצד שני, והם חייבים לצאת קדימה עכשיו. דקה אחת שעה תוספת, מרסלו. לחולית. R9. רץ קדימה, לא מצליח לחטוף, מעיפים החוצה ויש לנו פה הערכה. זה באסה. 3-3 פה, 2-2 פה, 2-2 פה, 3-3 פה. תקשיבו, הכל טקו. אולי יהיה גם אצל נום, לא רואים אותם שם. למה לא רואים אותם? שם צעק. לא יודע מי. טוב, אם אין פה גול, יש לנו פה פנדלים. מה זה הסאונד הזה? יש פה פנדלים צ'אט. מייקרס 1-0. מי אתם רואים מנצחים? מייקרס או טים חולית ונינג'ס עם פיג'מה? ניפ. רונלדו של מייקרס, אני אומר ימינה. ניפ. וואי, אני לא מאמין שלא הכניס את זה, אחי, איזה דג. כמה שים ובלי 4-3 ליריבים. מייקרס מובילים ב-1. 2-1 למייקרס. 2-2. מי מאמר על מייקר? צ'אט. יואו, זה פנדל מושלם. 3-2 שמה. מה הם עושים, אחי? למה הם מבועטים החוצה כל פעם? אם זה גול נגמר. עצר. ימינה. תקוף. ממשיכים. קנטה, אמצע. מולה. האם מייקרס נצחים? כן. מייקרס נצחים, אני לא מאמין שהם החטיאו. כמה פנדלים אפשר להחטיא? מה הם עשו, אחי? מה הם עשו שם? איזה מטורף זה. אז אולי בולי ואופטולה מנצחים. איזה דיכאון, הם בדיכאון של החיים. השווינו דקה 92, צ'אט 4-4. וואו, אני מת. תשמעו את הצעקות, אני מת.
it's hard to just not take it in. שמעתם את זה? And it's just a completely different kettle of fish. Chance from distance, what a save, and us up. Just that raw emotion, Richard, that we have not had for years. 4-4 שם צ'אט. That was True Esports there. Sergio Aguero's esports organization. Valen and Iago, the two. וצעק שם כולם, זה הצעקות זה היה שלנו. Screaming whatever in front of each other's faces. That's going to do us, pretty much. One more chance. One more chance to get the ball forward. Should be defended well by Marquinhos. And 15 minutes played here with 50 minutes. הערכה שם. Between Dark Wars and Fnatic, 3-3 the scoreline here in Group B. אני מת. תקשיבו, הם הפקיעו גול, צרקו ובאו להעיר להם שם על השפה, כנראה הם בטעות קיללו או משהו כזה. 2-2, 3-3. אנחנו בדרך לפנדלים בכל הזה. הכל פנדלים, צ'אט. תראו לכם הכל פנדל, זה טורף. איזה מצלמה חזקה. איפה אני מביא כזאת? Well, yes, we're in 2v2 formats, but you can't look past the single achievement accolades that we've had. MS Desari, Maestro, Dullar Mike, 27,000 צופים. Nicholas, Tex, Nicholas Razek, Resende, Principe, Olilito, the newcomers, Levi David. You could list them off. If you look through the annals of FIFA esports history. רגע, זה דקה 116. Any major tournament. קרב 116, בוא נראה את זה בינתיים. פלקונס נגד M42. היה, אחי, המשחקים האלה הזויים. איך הכל טקו? זה לא הגיוני אפילו. זה באמת לא הגיוני. המשחק הזה המשיך דקה 105. אלף טיים, אקסטרה טיים. Obviously, Tex had that more control over it and looked at the players that were available and said, you know what, Diogo looks like that fit in. I'll be honest, he has sort of ticked all the boxes a perfect fit. יש לנו פה פנדלים. מי אמרנו שהם M42? אשכרה M42 זה ההודים? זה פנדל. מה זה ששרון? כן. 1-1. תקשיב, יש לך מק של 4 סטרימים עוד זה אולי בלייב החמישי. לא, זה לא בלייב החמישי, אחי, בדקתי, כפר עליך, בדקתי. Eusebio finds Mbappe. Can be lucky to get one more decent chance each of both teams here. Pele finds Bellingham. He's off the edge. צ'אט, אני שנייה בה. Elastico cuts back inside, looking for the perfect way to maneuver his way around the defence. Credit where it's due to Dark Wolves, just standing strong there. He stood up really, really well to that, did Dire Wolves. And potentially, with 5 minutes left to play, they could get the last roll of the dice to send Fnatic down into a loser's bracket. Oh, 9. Finds Usman Dembele, that fantasy item that's in a bit of a different position than his in-game item does represent, but nevertheless, the French midfielder has been doing a job there. Here we go. This is it. Last chance, last roll of the dice for Fnatic, or we are on our way to penalties. Ronaldinho, this is Fnatic now. Eusebio, Tex in the driving seat with the Portuguese star, looks for the cutback. Penalties. We're on our way to penalty shootouts here in Group B. Up steps, Dire Wolves first with Usman Dembele. Steps up, save by Fnatic. It's an awful start. Could have been the perfect start. Eusebio for Fnatic scores. Dire Wolves step up in a very, very important moment right now. CR7 from the spot, scores, slots it into that bottom left corner. Fnatic to keep their lead to 1. Ronaldinho scores. 2 for 2 of Fnatic. Dire Wolves must score these. Savannah, and he does. Is it 3 from 3? Perfect pens. I mean, it's Mr. Reliable over it. Fnatic. Diogo steps up, save! We're back on. Well, here we go. Dire Wolves to take the lead. Ronaldinho saved. Fnatic now to go within touching distance. It's Pele from the spot, slots it down the middle. Here we go. Dire Wolves must score. They need to score. צ'אט, אני פה. מה הולך פה?
It's a big win on the boards for Diogo that steps up, the teammate of Tex. Sudden death. Oh my goodness, Jude Bellingham. הפסדנו דקה 120, אחי, איזה באסה. וואי, אחי, איזה באסה. למה כל פנדל אין מושג, אחי? הפסדנו דקה 120. ישראל להפסיד 120. קקר רציני. וירה מפקיע, פנאטיק ניצחו, שמאלה בוודאות, ידוע. רואה טקס, אני מת. on their way, ice in the veins, he points to commiserations to Direwolves. It says a lot when a פלקונס, אחד, הם מראים את התקציר. narrow and tightly contested. עפנו לו. It was there between the two. Massive win on the board for Fnatic, Richard, in a very difficult Group B. Oh, an incredible game. And I mean, if that's the level that we're expecting over the course of this tournament, sign me up on the dotted line. 6-5 on penalties. Tex and Diogo beat Direwolves. Direwolves, they're a serious threat in that losers bracket. Really real threat in this losers bracket. 3-3 was the scoreline. Direwolves lose 6-5. Well, here we're jumping around. כמה משחקים צריך לנצח? נראה לי 1 או 2. One game that made a huge roar. We are literally, I'm talking like a meter away from one of the player booths here. We are seeing all the reactions unfold here live in London from all of the booths. I think we're going to be checking into Neo up against Crew Esports. It was Sergio Aguero's esports organization's team that he has made, and we're going to jump into it right now. We saw a roar. We understand why now, Richard. Neo נגד Crew. In extra time, it's the duo of Yago and Valen, the two Argentines with Hensu and Dolomite, one of the youngest winners of all time. This is another ridiculously tightly contested game. So I'm going to guess that that roar that we heard during extra time in the Fnatic and Direwolves game was Crew Esports scoring last kick of the game to take it to extra time. 10 minutes on the clock. Well, here we go. This game coming to you from Group F. Oh my God, what a horrible group. Heretics in there as well, and Timbers Esports, the Mexican organization. Not a fun group. I mean, no group's fun. None of them are. No, I'm not having a day out in any of the groups. I mean, it's. זה המון תודה שלי. קצת מגיע שגרמנים קראו נאו. מאשר. איזה יופי. רגע, קרו... מי אלה קרו? Where we're currently situated at the moment, Crew Esports are 2 booths away from us. So if there is a goal, מי אלה קרו, אחי? we'll just let them celebrate, to be honest. I mean, it might be from penalties. You'll hear it. של אגוארו. קרו זה הקבוצה של אגוארו. מי יש להם? Former players of Neo actually here. Gorilla now of Excel Esports. קרו Esports, יאגו ו... לא יודע מי זה. Hensu made a אחי, מי זה? impeccable sort of comeback after quite a quiet year. לא מכיר. Last chance. Teams up with Dolomite now looking כמה for a 20. chance of the game. I'll say Maximin makes עוד it. פנדלים? Penalties again, Rich, fancy it? יאללה, עוד פנדלים, אחי, הכל פנדלים. איזה הזוי. With Cristiano Ronaldo. Which way will he go? Down the middle, it's saved. Crew Esports, have they got ice in their veins this time round in round 1? Maybe not. I think we might be in for a long one. Kylian Mbappe steps up to the spot, does score. Green timed into the bottom left corner. Crew Esports to keep level. Ousmane Dembele from the penalty spot does score. Well, round 3 now. על מה ההפסד משפיע על ישראל? תכף אני אעדכן אתכם. נבדוק מה צריך בשביל לעלות. אשכרה יש מצב שקרום נצחים. פיצה בשישי, כן. מה אני רואה? עוד צ'יפ, תהיה גבר. Here we go, it's even Stevens as we go into round 5. Jude I Bellingham got it. steps up, future stars of Neo scores. Can Crew match it up? They miss. It's a win for Neo. Up steps Hullet. We go again. We do go again indeed.
Alan set Maxim in for Team Neo, saved. Crew Esports to take themselves into the winners bracket. N'Golo Kante steps up to the mark, scores, and they go absolutely mental. That is live scenes in round one. Valen Yago, big win on the boards. It's only round one. Penalties. I can assure you, somewhere in the world, Sergio Aguero might be watching that. If Crew Esports make it to Sunday and they're in Championship Sunday, I feel for them sets. מה הם עשו בשיער? Perfect start, perfect pens in the end. I mean, say perfect pens, there's a few rocky ones in there. A couple of Panenkas, the confidence. Yeah, I mean, the Panenka, the dinks, the green time penalties as well. It was an outstanding game. We only caught the last 10 minutes. יאללה, אני פה. But the penalty בוא נראה אם יש פה shootout עדכונים. certainly made up for that. And again, it's another prime example of this, Rich. סבבה שהפסדנו, אחי. אנחנו צריכים לנצח עכשיו אחד משתיים. רק אחד לדעתי צריך לנצח, זהו. צריך לנצח את קומפלקסיטי לדעתי. 1-0 כאילו? Wow. That was one hell of a reaction. You're going to get that from South Americans. That's as good as it gets. It really is. 2 penalty shootouts in the first 2 games of the day. Outstanding for all of the players here. And look, if this is game 1, אם הם ניצחו אז כנראה אנחנו נגד... in the next few rounds. No, absolutely. אין קומפלקסיטי השקעה. Here, still at the team of the season. לא שדרו אותנו בחיים. All different games taking place right now. And we're going to see MS Asari's first real involvement with his teammate in Dr. Nightwatch of Team Falcons. He came out on social media yesterday and announced that the Falcons are here in London. How do they get on in their 2 legs? They were up against M42 Esports, the duo from India, Challenger and Crusher. Story like no other. It was a perfect start for M42 Esports. And a perfect way to kick off their tournament in London. אני מת, הוא בא להביא לו כיף, לא היה שם אף אחד. אני מת. איזה כדור שם, וואו. איזה טעות. לא עושים את זה, אחי, נגד דוסרי. לא עושים את זה נגד דוסרי. Team Falcons going into the second leg. It was 2 goals to 1, make it 3-1 just inside that opening 10 minutes. M42 Esports did get one back, however. Ball roll scoop turn into R9 Ronaldo. He scooped CR7 to slot it into the bottom left corner. And this game also went to penalties. Team Falcons clutching up in the end. And Nightwatch letting out a big let's go. מה זה? That one in for a while. Nightwatch, last time we saw him in a massive tournament, Champions League many moons ago, where he got a top. הוא הביא, צריך לנצח אחד משתיים, אחד אני חושב. כי 3 שונים. מה זה? אחי, הוא הביא לו את השלט או שדמיינתי? אני לא יודע אם זה חוקי בכלל. אחי, זה חוקי? תראו. תראה, הם ניסו להסתיר את זה, נשבע. נשבע שהם ניסו להסתיר את זה. אחי, הם ניסו להסתיר את זה, אני בהלם. יואו. M42 Esports did turn into CR7 to slot it into the bottom left corner. And this game also went to penalties. Team Falcons clutching up in the end. And Nightwatch letting out a big let's go. He's been holding that one in for a while. Nightwatch, last time we saw him in a massive tournament, he Champions League. שד, זה לא חוקי, נכון? וואלה, עלינו עליהם. In the first 2 games of the day, outstanding. M42 Esports. הנה פה, הוא ניסה, הוא בא לתת כיף להוא מאחורה, אני מת. הוא בא לתת לו כיף, להוא מאחורה, הוא בא לעשות לו כאילו ככה, ואז הוא קראת אין אף אחד, אחי, ואז הוא התבייס, עשה ככה. וואלה, אם זה לא חוקי, יש מצב שמעיפים אותם נראה לי, לא? We know the emotions coming. Yeah, I think
we don't see those same sort of celebrations. אנחנו עכשיו לא מצליחים, אם אנחנו לא מצליחים עכשיו אנחנו בחוץ. משחק קריטי עכשיו. חייב לצליח את זה. Very happy after the Champions League. I think the hardest thing for him is adapting from 1v1 now to 2v2 in literally a matter of days. Yeah, absolutely. We're not done here in round one, though, in this first group stage matchup. We've got a game between Inter Esports and CF Montreal. Inter Esports, obviously an FGS Masters team, that being Tor and Resende. Another side Inter of the Esports, FGS Open team, Brandon, is CF Montreal, and they are made up of... Yeah, it's Lewin and Hozu that have made up that team. They came through back in December in that team. מה לא חוקי? להעביר שלט אחי באמצע פנדלים. לא מאמין שזה חוקי. I mean, 0-0 after the first leg, and they've sort of fallen apart in this second leg, to be completely honest. Final 40 minutes, I'm pretty confident to say we're not going to penalties. We might not have extra time, and then we might have penalties. But let's just see how this final 23 minutes have gone or so. Flown over from Canada, both of these two players for the competition of CF Montreal. They're in a very difficult group as well. It's Group F. They're in. So important to kick off with a win here in the Team of the Season Cup with huge money and stakes on the line. The pressure is building. Here's Cristiano Ronaldo looking for his way back. Could be a gift for a third. It's good pressure from Jude Bellingham. 9 minutes left to play. And unfortunately, I don't think it's going to be a good start for Inter Esports. Unless there's some magic in this final 8 minutes from Resende and Tor. Back on LAN for the first time since Milan, when we saw Resende, obviously teaming up with... יאללה, אני פה צ'אט. מה אומרים? אינטר, מי אלה אינטר? Well, the numbers have flood forward. The counter-attack is there. אינטר. טור ורסנדה. נגד. Top of the box. R9. Could be a chance to solidify the result. באמת שהוא לא הלך קדימה. איזה גבר. Premature FIFA there. You don't need a third goal. I mean, you probably could have got a third goal, but... Yeah, I mean, personally, I stick that to R9 and wrap the game up. מונטריאול. איפה נמצא אותם, אחי? Yeah, I mean, we've seen very little here in the, 15-20 minutes we've seen from Inter Esports all the way back to the goalkeeper. מי אלה? That will be it here. איך הם מעיפים אותם? עכשיו עכשיו עדיין בתים אחי, אבל אנחנו בלוזר ברקט כאילו. תכף נראה אם יהיה עדכון. יש פה גול בוודאות. המשחק הזה מת על זה, מת על זה, המשחק הזה מת. תור הזה היה באייקס. Team on your screen, Lou and Hozu of CF Montreal have done enough to bag their first important win here in London. That should pretty much do us added time of just a minute. I'm just looking across the rest of the pools as well. I think this was the final game to wrap up here in group number one. Up on the feet, great performance. דני מעיף, דני שומר, אולי נעיף אותם. Inter Esports back against the wall. The only team that have actually remained pretty calm. גרופ סטייג'. אני גם לא בדיוק מבין אחי, אני חושב שצריך לנצח עכשיו אחד משניים בשביל לעלות. אז זה פה קצת דפוק, לא יודע למה זה ככה. היה ברקט עובד. זה לא עובד. טוב. We've seen Yago in numerous tournaments throughout the last sort of 4 or 5 years. He's got that inside him, as you see the final result there. CF Montreal 2, Inter Esports 1. Lou and Hosu getting off to a winning performance. A really competitive group E. שלחתי באוטו, הוא אמר, אני אראה לקבוצה השנייה. צ'אט, להלשין עליהם, על דוסרי, על מה שהוא עשה לתאמיר.
that matchup with Fnatic and Dire Wolves. I've been hearing so much about Dire Wolves. Blah, blah, blah. Usually I'm asking for penalty kicks. I have a request. That has not been the case today. It's already been answered. The emotion is different. And this match started off in a certain way where we saw a lot of offense and an early opening goal. And I love the inclusion of Ronaldinho. He's been someone that's now been used time and time again. We're seeing him in squads. A lot of that creativity as you see the rebound here and the equalizer for Fnatic. And this was a back באמא שלי, הנה, הוא העביר לו את השלט, אחי. both ends. Penalty kicks almost seems right. You're gonna see a הנה השלט של... לא. הוא מחזיק משהו. טוב, הוא לא מחזיק שלט, זה הבאסה. איך תדע מה היה. Very, very impressed with Dire Wolves, and I would not be surprised if they're able to build from this upcoming or this loss that they had in penalty kicks and really take, even though it was technically a negative, מעניין מה אם יעשו עם זה משהו. and work it into progressing. היה בטירוף לדווח עליהם, אה? Beautiful skill move, goalkeeper out of position. Smichael has shifted towards that near post, go across the body, and then הוא לא מחזיק שלט אבל כאילו, מה הוא עשה? אחי, הוא גם לא מחזיק שלט, למה הוא הביא לו את השלט אז? למה שהוא העביר לו את השלט אם זה השלט שלו? כאילו... אין בזה היגיון, נכון צ'אט? אין בזה שום היגיון. אסור, אתה לא יכול להדביר שלט למישהו, אחי. יש חוקים. אתה לא יכול, אתה משחק, אחי, זה כאילו נותן לך יתרון, אתה מבין? אם עכשיו מישהו לא יודע לבעוט פנדלים, אחי, בעיה שלו, זה לא עכשיו... הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הנה הבית שלנו, לצערי, אנחנו פה עם קומפלקסיטי. השלט של השמאלי והשמאלי הביא לימני, ואז שהוא ניצח הוא החזיר. גם יכול להיות, אבל עדיין זה כאילו העברת שלטים, לך תדע. מוזר לי, אין מצב שהם יעשו את זה באמצע הזה, נכון? יש מצב טוב שישדרו אותנו עכשיו. Group E then, as it stands, Blue United 1-0, KC Sports, they lost 1-0 there, and then 2 draws again. Penalties, extra time must have happened in that. Group F, Heretics, a load of results there. Great, awesome. There we go, so a lot of results coming in, and obviously there's 4 streams, so check us out on Twitch as well, because you can keep across all 4 of those main streams. So much FIFA action happening, and we have a new member of our team as well this weekend. Liv Cook, she's a world freestyle football champion, and she's going to be putting our players through some different skills over the course of the next 3 days. Liv, what have you got for us this time? That's right, Rachel, I'm here with the winner himself. היה רשום? איפה אתם רואים? איפה היה רשום? I'm a bit calmer now, but yeah. ידעו שאני יכול להיות אחד מהם גישה, לא, זה לא נכון, אחי. טוב, אז יש שידור. איפה ראיתם? קרא בסטרים בידי דבלה. סטרים בי, אוקיי. סבבה, זה סטרים בי. זה מה? שט, זה מה? Maybe take a little bit of the power off, you know. I think you're blasting it. It's not penalties anymore. דיווחתי. Third time lucky. Oh! Close. Nearly breaking cameras. There's no way I get one. You're getting it, you're getting it. You can go closer if you want. You got this. איזה זלזול. I'm absolutely embarrassing myself. עם גרביים שם, 30,000 צופים. הוא לא פוגע בחיים. בחיים. Embarrass myself. No, it's all right. It's all right. You're our first person as well, so you've set the bar. Yeah, I've set the bar very low. In a nice place for everyone else. טוב, אפשר לראות משהו, חבר'ה? Question before I let you go, Diogo, because I'm hearing like some strange rumors about nervous poos going round. אחי, הם אלופי העולם ואלופי אירופה, הם לא משדרים אותנו, אחי, זה הזיה. זה הביסטרים. יאללה, תתחיל כבר. דייר וולס נגד MGCF. מה זה כל הביתות האלה?
0 out of 5, Diogo. myself. Yeah. No, it's all right. It's all right. You're our first person as well. And So you you met. set the bar. Yeah, I've set the bar very low. In a nice place for everyone else. Yeah, okay. קומפלקסיטי הם אלופי העולם בתכלס. הם אלופים, אחי. יהיה קשה, אין פה הגרלות קלות, באמת שאין פה הגרלות קלות. עכשיו שלנו כבר התחיל, עוד לא, אני מחכה פה בשידור בי. מחכים לגו של האדמין. יואו, אחי, אתה יודע אם מעיפים אותם, איזה סטלבט זה? תמיר, אתה רוצה לרוץ בטוויטר? עד שזה, רוצה לרוץ על זה בטוויטר? בוא נרוץ. זה חוקי, זה לא חוקי, אחי, זה לא יכול להיות חוקי. זה לא הגיוני בשום צורה שזה חוקי, אחי. גם רשמתי אותו, אומר, הוא ניסה להשיג אותם והוא לא מצליח למצוא אותם. וואלה, בא לי להיכנס לטוויטר. איך אני לוקח רק את הקטע הזה, מישהו יודע? תהיה צריך לחתוך את זה יותר טוב, אחי. וואלה, צריך לחתוך את זה יותר טוב. איך אני חותך רק את הקטע הזה? אמור להיות פה משהו, צ'אט. נו. איך לא משנה את מי שלקח? אין לי מושג. זה העיקר לא לשדר אותנו, נראה לי. למה הם התחילו את המשחק? אני לא יודע, אף אחד לא קיבל אישור. תוך שנייה באו ב-10, איפה? זה ייקח לי שעה, אחי. ייקח לי שעה עכשיו, חבר'ה, זה לא... לא שנייה אחת. האם הוא מסתיים השאר או לא התחילו? מאשר אותך, אחי. מי אני יכול לשלוח לו את הקטע ויכול לחתוך לי את זה? נרוץ עליהם בטוויטר. תמיד אנחנו רוצים לעשות את זה, אחי? זה ההזדמנות לפייבק, אחי. תגיד, אני אתגנס לפרמיר שנייה. לא, איזה פרמיר, אחי? אתה רוצה, המחשב שלי לקרוס, גם ככה אני בקושי את זה. בקושי זז פה, אחי. איך בכלא? אין לי מושג, אחי. לא הייתי אף פעם בכלא. איך אני... זמבר אותם, אני לא יודע. יש לי רעיון, צ'אט, יש לי רעיון, ביי, צ'אט, ביי. ביי, צ'אט. ביי, דוסרי, ביי. הוא כנס על זה הכלא? מה אני שומע, אחי? רגע. רגע. צ'אט, למי יש טוויטר פה? Hello everyone and welcome back to Team of the Season Cup here in the beautiful city of London, England. My name is Viuvel and I am here alongside my co-caster, Miss Lisa Manley. I am very excited to be back at LAN events in person, in real life. What about you? יאללה, בואו לטוויטר. מה נרשום אבל צ'אט? Everyone that's here with us as well, obviously the first LAN event back
within 795 days it took for us to finally be back at LAN, and I'm sure I'm excited, you're excited, and the players are excited to be here in and around everyone else. 100%. Well, as you guys know, has already been told to you before, 32 games, 8 groups of 4. We saw some pretty crazy matches already. 3, I think, out of 4 went to penalties, which insane. What a way to start the tournament. Skandal. First graphic, we have groups. These are the results from Group A. We see that Team Falcons and UT7 both low-scoring games. Guild and M42 lost 1-0 as well. Fnatic took it to Pens and won 1-0 on Pens. AFC IX also took the win Is it legal? I'm seeing a trend with the 1-0 goals, huh? What do you think? I mean, to be fair, each obviously game, I think in terms of each group, I feel like Falcons and UT7, potentially maybe UT7's not favourites. MS דוסרי, EA ספורט. EA ספורט פיפא, ואת מי עוד תייג? איך קוראים לשניים? M42, נכון? למי הם הפסידו? M42 מספורט. Complexity, surprising that they did lose their first game. And then in Group D, we've got obviously Ducks for like probably favourites. Obviously, Gravison's such a great player. And then obviously Kawasaki coming out there with a loss. Obviously, still 2 games to be played. וואלה, פרסמתי, נשבע. 24-42. שלוש שחיות אנגלית, לא, רציתי פשוט שלא יהיה פדיחה, אחי. מה עם המשחק הזה? עוד לא התחיל? These players are at this level. At this level, like you mentioned. I see Atlanta United started strong. Palo Neto is just coming off of an MLS win earlier in March. So, yeah, some very, very, very exciting games that we've seen already. W אנגלית? איזה W, אחי? Into the next one, but let's first take a look at Group E through H. Another 4 exciting. צ'אט, כנסו, תעשו לייק, ריטוויט, וכל מי שפה, תגיבו, פשוט תגיבו את זה. Lost 1-0 unfortunately. Team Heretics and Crew Esports also won 1-0. למה להרוס? כי גם... אני אסביר אחרי זה למה. הוא עשה משהו לתאמר. בוא נגיד ככה. הדוסרי הזה עשה משהו לתאמר. לכו רגע. לכו. כל מי שיש, תנו רגע לייק, תעשו רגע. Team Heretics coming out with a win, same with Crew Esports. Neo, obviously, I'm pretty sure they ended up losing on a penalty shootout. And it's a way that you don't really want to go to the loser bracket in terms of going out to a penalty shootout. But in terms of G, obviously, make כל שיש לו טוויטר, לכו לזה, הוא עשה שם משהו לתאמי, רק אומר. Not legal, מת. Certain teams losing, we did say there'd probably be a couple of upsets within the games that we see today, and it's definitely started off that way. 100%. I think again, a lot of the teams that we expected to potentially dominate that. כן, צריכים לתייג אנשים, תייגו. You know, took it all the way to Pens. We're actually losing. אני חייב שזה יגיע למישהו. באמת, צריך שזה יהיה כאילו... תדרים אותנו? התחיל או עוד לא התחיל? This is the one that we're watching. We have Complexity Gaming and Nom Esports. Both very, very talented teams. A very matchup for both of them. We have on the right with Complexity Gaming, Joxon and Max. Obviously, again, Joxon had been at his first LAN event in EMLS Cup. ברוכה, 7 ציוצים מחדש. Not legal, דוסרי, ספורט, איזה גברים אתם. יהיה ספורט פיפא. יש עוד אחד של לא יהיה ספורט. יש את הקומפטטיב. קומפטטיב, אני לא יודע איך הם נקראים. לא פורטנייט. פיפא. פיפא היא, אני סתם תייג אנשים, אחי. זה אליפות העולם לפני שנתיים. אני ותמר כשדנו אותה אז באחד הערוצים, לא זוכר איזה. והם לקחו את אליפות העולם. אני מת. Exciting stuff. Obviously, Complexity has a little bit of experience. They have played 2v2 together, the FIFA E Club World Cup in 2020. They actually walked away with the title as they so they players or some other players in this tournament. As we all know, 2v2 tournaments are relatively new to the FIFA ecosystem, so they have all to fight for. I feel like coming into this as well, they'd potentially have been favorites as well. Obviously, לא חוקי! שבעת המטורף. Of course not. רון שבעת, איזה מטורף אתה. אבל זה לא הגיע לחול, אחי, אם זה יגיע לחול,
הם בבעיה רצינית, זה לא הגיע לחול. מה קרה? תראה. פרסמתי בטוויטר, תראה. תסתכל פה, הוא העביר לו את השלט. היה פה איזה משהו עם השלט, אחי. היה פה משהו עם השלט, הם עשו שם קומבינה עם השלט. This is an elimination game. This is do or die. You either win or you're going home. Yeah, a lot of money on the line as well. Obviously, £100,000 to the winner. טוב, תכף מתחילים את המשחק שלנו. אלמוג, העביר לו או לא? אלמוג. Whatever it may be, you know, I feel like there's a lot of money on the line, help them in the future, and even if they don't win, still decent money for the people that don't come first. 100%. I think העביר, באמא. you know, complexity has a really תראו good את נסים, אני But here, let's talk about Nam, you guys. Another very talented team, very experienced as well. Yeah, obviously you've seen Isaac there, is a very great player. You got Yuval Belli. They've done. I'm pretty sure Yuval Belli got quite far last year in a couple of the tournaments that he did. I know I've definitely commentated over him before, so he's a great player, and I feel like going into this, they are a great team. Obviously, we've never seen them play together before, but when there's two great players come together, אני מת שהם עשו סי, אני מת. איזה מושפעים. for them both, but they both got to perform together. If one person drags a player out, תודה נוטייל. so they can see, so they've got to work well together. They've got to know who's pressing, who's covering. בסדר, גם באינסטגרם, בטיקטוק יהיה מלא. 100%. If you take a look at this graphic here, you'll actually notice that Nam is above complexity on the stage. You'll notice that also at the very top we have the qualifiers. איך אני מגיע לגדולים באמת? הנה, התחיל. יאללה, אנחנו עם הלבן. חבר'ה, אם אנחנו מפסידים, אנחנו בחוץ. משחק... הכל או כלום, חבר'ה, אין מה לעשות. It'll be interesting actually to see, like, depending on obviously who scores first, especially if the team above scores, there'll be a massive echo, but a great chance here, a great heading starts with R9 leading the goal in the 4th minute. אחי, מה? Incredible start for complexity. This is the intensity. למה ונדרסן לא נגע בזה? This early in the game. It was that good that we both decided to take it ourselves. I mean, what a goal that is. I mean, that's the reasons why you want these attackers in and around the box. מה אני רואה, אחי? Arguably, in my opinion, one of the best players in the game, and that's why he's such a high. מה זה חרא? אין לי מושג, אחי. He was around 15 million coins. Now, obviously, a little bit less. לא יאמן. Market crash, but you know, these 5-star skill moves, 5-star weak foot. You can be so unpredictable with him and around the box, and there he just put it around perfectly in the box. I thought. דקה ראשונה, אחי. Yeah, no, the animation, it didn't quite look like it was going in, but yeah, it started off really strong. They don't let a loss get in their way. They are here to fight, and they are here to win. יאללה. Another chance here, an instant reply from R9. למה אותנו לא מראים? הלו? 1-1, all even. הנה אנחנו. הנה אנדרס מאחורה, אנדרס עוד שנייה מקבל כיף לב. תראו את נסים, תראו את נסים! תראו את נסים! And we can see obviously the reaction there from there. We see the hand warmers that we mentioned before that try to keep their hands warm. And I mean, most players when תנו לסאגי בן, חבר'ה. they let it down, they get upset the fact they just conceded, but no, they didn't. They grouped together. They scored literally within 4 minutes later, and with the same man. יאללה. R9, he's there for a reason. 97 shooting, 99 positioning, and he was definitely in the right position there to score that. 100%, and I think that'll be a consistent item that we'll see across most teams. I think most people probably do have R9 in their team. I think that, you know, this is a perfect example of the games that we love to see in tournaments like this. As you mentioned, and as we all know, we haven't done anything for 2 years. This is the first LAN event for a lot of people, a lot of competitors, but for, in this case, the first LAN event in 2 years for them. Yeah, exactly. So, you know, it was a while ago that they did end up winning complexity. Obviously, coming back into a LAN, it's going to be hard. לא. טוב, אנדרסר. וואלה, החזיר. כל מי שיוצא ועכשיו אנחנו נגד קומפלקסיטי, אם אנחנו מפסידים, אנחנו עפים לצערי, כי הפסדנו את המשחק קודם דקה 120. אז כרגע אנחנו נגד קומפלקסיטי. לא, טייף, די, נו, יופי. אז... דמבלה, מי משחק עם דמבלה? למה אני רואה דמבלה, אחי? למען השם. קשס, אנחנו עם הלבן 1-1 פה. פושקש, מה? פושקש, באמת? אז זה היה, אחי. מדברת על R9 כאילו... עוסק באלוהים. R9 על, כן? 97 מטורף. הקבוצה שלהם או שהם בחרו, זה הם בחרו. הם משתמשים פתוחים.
certain situations within the pitch. מה שהם צריכים לעשות זה להניע, פשוט להניע, באמת, לשחק רק על הנאות, הם טובים ממש בהנאות. מקווה שהם, זה, אין מצב, אחי, אני לא רואה אותם מפסידים פעמיים, אחי, אם כן, זה יהיה באסה של החיים. פשוט 5 סקילס, 4 וויק. אז אין שחקנים יותר טובים, אחי? בתכלס, אין שחקנים שהם 5-5? קחו לי פה מצב מסוכן שם, יהיה גול, כן, 2-1. איי! מיסטר זיף עולה, שחלה מיסטר זיף, תודה רבה לפלישה, אחי. יש לו זה ברקט, זה הלוזר ברקט, אחי. אני כל הזמן בעזור שעזרים איזה נשיא שחורים ענקים, אין מושג. תקטין את עצמך טיפה, בוא נראה. צ'אט להקטין טיפה או שבסדר ככה? There is 2 versions in the game, the foot birthday that gives you the additional 5-star skill moves, sorry, 5-star weak foot, and then you've got the other version, the team of the year version, that obviously gives you a bit better shooting and all other round stats, but you don't have that weak foot, which I feel like, depending on how you play, the 5-star weak foot does help you, especially being unpredictable in and around the box. טוב, 2-1 לקומפלקסיטי, אני מזכיר לכם, הם נחשבים אלופי העולם. בלוזר ברקט נגד נום, מקווה מאוד שלא יהיה פה פדיחה ונעוף. כבר ביום הראשון. יאללה, ארנאי, איי. נו! לא יאמן. But as I was saying, this is going to be an exciting one. Usually we see very low scoring games, very patient gameplay, very slow build up, but this is a back and forth game. This is a game I would like to watch in real life. Yeah, obviously if you're paying your money to watch, this would definitely be a game that you want to watch and a great chance. פושקה שמה, מסוכן, אחי. וואו, איזה הצלה, אני מת. ראיתי את זה בפנים, ובאתי כלל. I generally thought that was going to go in. Thought the last one didn't look like it was going to go in, and this one actually almost looked like it was going to go in. It didn't go in, but it's very interesting to see Puskas in the team when you have an unlocked talent and everyone in the team, but he does give you that 5-star skill moves. לא, מה זה הגולים האלה, אחי? מה קורה שם? Complexity is on fire. שנייה, אני בצ'אט, שנייה. A great pass across the box into R9. Here's a play that you want to get in that position with the shooting that he has of 97 shooting. To be fair, even if you get anyone in an open goal position, it's going to go in unless it's defender where you potentially might not. But I mean, to be honest with you, what a great start to the game this is. 3-1, goals are flying in both ways. And a lot of mistakes coming in from Nom Esports. Is that because of the nerves, how much money's on the line, the fact they just lost their game, maybe their head's not in it as such? It's interesting to see why something's not clicking for them. Yeah, definitely. I think even, again, 2v2 being so new in the FIFA space, I think, you know, a lot of these players aren't just playing for themselves. Now they have a partner to rely on. So it definitely adds a little bit of pressure and perhaps a little bit of intimidation for these 2v2 teams because איזה חופרת היא. read their partner's plays and they have, and vice versa. וואלה, קצת, כן. 3-1 פיגור דקה 40, יש לנו פה 2 משחקים, לוקחים התקפה האחרונה מאוד מאוד מוקדם. פושקה שם פס. מה אני רואה, אחי? at remote LAN events. Jockson's already been to a LAN event this לא טוב, אחי, המצב לא טוב פה. Some of those nerves are תקופה האחרונה שלהם והם... מה זה? מה זה? כן, אם מפסידים עכשיו הם עפים, אם הם מנצחים הם עולים, אחי, פורמט מוזר. איזה מוזר. אחר כך גם יש לנו, יש פה... לא יודע, אחי, איך תדע. פלמן, תסתכל זה כפרה עליך, פלמן, תסתכל בטוויטר. תכנס לטוויטר שלי, תראה רגע. Let's take a look at Nam. I mean, Complexity looked a lot more confident than they did before kickoff, but Nam, they've kind of taken the shoes of Complexity. They look a little bit nervous. What would you be feeling in this position?
To be honest with you, I'd be nervous as well. Obviously, I'm always nervous before a tournament, but when you're in a losing position at half time, I mean, obviously they still do have another leg and a half to go in a way in terms of 45 minutes in this and יאללה, זה אפשרי, הכל אפשרי. 2 goals within 10 minutes of FIFA, so they definitely shouldn't be hard done on themselves. They need to try and stop making mistakes because they are giving the ball around in a position that they shouldn't be, and that's costing them. So, טיים הישראלים האכזבים. בוא נראה תכף. נראה לך, אחי, נראה לך, נו. בחיים לא, קפלו, זהו, קפלו הכל. אפשר לקפל את המשחק הזה. חבר'ה. אפשר לקפל את המשחק הזה באלוהים. איי, אחי. איפה זה? בחיית רבק. איזה משחק הזוי. לשאלה, אחי, איזה באסה. עשי דקה 120, איכס. תראו, בחייאת. יפה. גם הצירה, אחי, זה לא מציאות, אחי, זה משחק, כפר עליך. לא. למה יש שם זה? למה יש שם טיילת, אחי? איפה פלדמן? פלדמן, אתה פה? תרשום רגע משהו אם אתה פה, פלדמן. יש גומלין? כן, הכל פתוח, אחי, באמת שהכל פתוח, אבל אם יקבלו את הרביעי זה יהיה כבר בלגן. אין יותר מנחוס שלה מנסים, כן, האמת שכן, הוא מנחוס טורף. Changing a few things, going 5 at the back, trying to just have as many players back to stop them from scoring, because if they can keep a 2-goal lead or even score another goal in this game. כל ההתקוות כן, כן, אני יודע, אחי. לא משחקים טוב. עזוב את זה, כן, אבל... If they feel themselves starting to build up some pressure, get a little bit nervous, have a pause, have a breath, and then get back into it. I think, like you said, although complexity is dominating this match, there is another leg, so anything can happen. We've seen it before. You know, chances, all they need is 2 to even it out. זה משחק ראשון, אחי. Get the next opportunity, like I said before, and end up hitting the post and almost scoring. If they get the next goal, it's game on, it's 3-2. They could score that within this game, or they could even take it to the next game and have, I guess, put more. יאללה, דקה 62. If I'm 2 goals down, I feel like I'm better than them. נו. I always do end up coming back normally, so I feel like they just got to try and keep playing how they are defending well. And רונלדו. נו. Love to see a goal by Marcelo, but it is defended well by complexity. You see that composure on that defensive line. Easy for them. It's very interesting to see. בוא נצטרך נדם לתקן את התוצאה, כן, אחי. אבל אנחנו צריכים פה 3-2 כמה שיותר מהר, אחי. יש הבדל גדול פה בין 3-2 ל-4-1, אתה מבין מה אני אומר? 4-1 אתה כאילו במשחק במיליון אחוז. 3-1 גם, 4-1 זה בלגן. Overlap or just stay forward. It's definitely my favorite card in the game. You know, right? Something that's very interesting is, as we know and as FIFA players know, 2 goals in a game is not a lead that we want to either have or be down by, or is a lead that we want to be down by, because יאללה, חולית. the easiest lead to give up, but also the צ'אט, תנו לייק, כל מי שפה תנו רגע לייק. in your foot champs games. So with 20 חולית, minutes to play חולית. 90 minutes. אמרו ל-R9, הנה R9. We have a chance here. R9 in the box. Fake shot back to Bellingham. Pull it. Can he build up again? He's being pressed very hard by complexity. Can he gets through to Pele? זה טוב, זה נראה טוב. R9 בת. כן, למה זה לא נכנס? הירוק, בשאלה אם נכנס. תאבנו טוב, לא, כרגע לא. Again, I feel like it was potentially unnecessary in that position. זה מעצבן, זה הכי.
ההוא שם מפקיע לך, כאילו... הכדור עובר את שמייקל ככה, וזה סבבה, אבל אצלנו כלום. This half, anyway, I feel like Nom's played better. They've had better opportunities, and we're seeing another pause by Complexity. That's probably because, in my opinion, that they're getting dominated and they're giving away the ball too easily. They're getting opportunities against them, and that's what they want. We can see him here talking to each other, working out what they're going to do. The coach behind them trying to talk to them as well. Obviously, at the moment he's just looking at seeing what they're doing. But I think they're playing well. But they just need to try and not concede before the rest of this game finishes because 3-2. אתה יכול להשתיק אותה? לא. מה אני אשים לך אבל ברקע, אחי? People get comfortable with a lead of 2 goals, even more. But then once you get complacent, that's when mistakes can be made very, very easily. What I did notice was that Nam is sitting relatively far back and trying to defend the attack that Complexity is putting on them. But Complexity is attacking very heavily. So on the counter, if Nam gets the counter and has those people up, or has those people make those runs, easy goal scoring opportunity. Yeah, sure. I feel like they're definitely trying to make the perfect goal as well, doing the shot. סתם מדברת, זה העבודה שלה, אחי, מה אני יכול לעשות? זה כמו שאני עכשיו אתחיל סתם להגיד דברים וזה, מרסלו איזה שחקן הוא הכי טוב במשחק, הוא מטורף, שימו לב איזה יופי הוא מניע את הכדור, וואי, איזה יופי צד שני. קנסלו עכשיו, פס למסי, R9 הכי טוב בעולם. אתה יודע, גובר הילדים. טוב, הם בפנו. Mentality is massive. If you lose your mentality, you're going to slide when not needing to and give away extra passes that you not need to and end up conceding from it, which will make you more nervous, more anxious. על איזה מצב משחקים? על טלבודקאסט. וחזרנו משורש אחד, חבר'ה. חזרנו משורש אחד, אפשר לעשות את זה, אבל לראות קצת יותר טוב ממה שעכשיו. חייב. נו. נו, לא, R9 שם מפריע. נו. Oh no! תן לו פס! היה לו מצבים טובים, אחי. זה אמור להיות פה 3-3 לדעתי. נו. אחי, אני לא מאמין. מה איתך, צ'יפס? תן לו פס. תן פס אחורה. הם יושבים עליהם. going to the ball and one's covering the passing lanes and not able to get the ball in behind. Great reverse, Elastico there into Ronaldo and a great block by Cancelo. Into Messi there. They're just giving away the ball too easily and maybe it's nerves of being, I guess, a game-deciding game. If you don't do this, you're out. Definitely. Do we have a chance here? Mbappe has a lot of space. אחי, בבקשה לו, מתחנן לו. יש. Oh my gosh, took one touch and saved by Van der Sar. That could have taken it 3-1. Yeah, it definitely could have. We were talking about Van der Sar being one of the best goalkeepers in the game. I feel like they did move the keeper there to the right to stop that. Potentially, obviously, a potential chance of getting it into McKinnis, the person you don't want to be there. Reverse Elastico! And it's a goal in the 92nd minute! What a goal that was. We saw a reverse Elastico there and a great finish. אין לי מילים, אין לי מה להגיד בכלל. פשוט זה היה צריך להיכנס עם R9 והיה משחק אחר לגמרי. הם היו צריכים ללחוץ כאילו... איזה משחק כזה היה באלוהים. משחק הזוי, אחי. חרדה של משחק, כן. הם יחזרו, אחי, לאיזה משהו. זה לא ייגמר ככה, אחי. הם יחזרו ל4-3 לפחות, לדעתי. last minute of play in order to not get dispossessed and give possession to their opponent. And in this case, we saw them just attack. Yeah, it's obviously, they know that if they don't win the game, they're going to be out. But normally you do see players or pros keeping the ball a little bit more, trying to work that space, trying to make sure they drag players out of position. But they're obviously a great team going forward, and they're just using that to their strengths. Definitely. Well, what a good matchup. 4-1 in the first half. Let's take a look at the best moments. As you can see here, a great ball into Ronaldo, the sprint boost there. And to be honest with you, it looked like it was going הוא כאילו, I feel like they did הכדור כאילו פה כזה והוא מוותר עליו, אחי, משהו מוזר, 4-1, כן, 4-1, איזה הזיה. מבאס, מבאס של החיים. And a great finish, just a simple a trio pass, 1-2s to each other, and they pull it in the back of the net. You can see the reactions from them.
Max not very happy at all. And here into Hullet, 1-2 פה גול טוב, אי אפשר לעצור את זה, זה אין מה להגיד. נגמר שעדיין הטורניר, עכשיו יש להם את הלג האחרון, אחי, נגדם 4-1 פיגור, מפסידים בחוץ. Straight across the box, waiting for that part, that run from Ronaldo, and he does that superbly. You can see all the goals they're scoring is sort of a common theme of just doing the extra pass, and it's... תראו. You see here, ball roll from Ronaldo, great pass into Ronaldo. תראו את נסים, אני מת. Reaction from them, not the happiest. And another chance here for Nom. He actually had the better chances in the second half. תראו. Great green time shot there, and to be honest with you... זה באסה, אחי. Maybe even if they shoot near post, it's definitely going in, especially with the keeper movement. And this was the last chance of the game. Unfortunate not to obviously get the ball there, but Mbappe reverse Elastico and a great finish. For me, if I was shooting it, I would have definitely put it the other side of the goal, but he still put it in the back of the net, so they won't be annoyed by that. 100%. Well, again, incredible matchup. 4-1. Complexity has the lead going. Shit. Comeback is real or not? In their last match, they have responded. נראה משהו מתקדם בטוויטר. Immense excitement. What do you think Nom is feeling at the moment? How do you think they're going to go into that second מי זאתי? I feel like they definitely have to talk to their coach, maybe change formation. Obviously, coming into this, they probably had a set plan of formations, but if it's not working, they definitely got to change something because it's just, something's not clicking for them. Obviously, I feel like they actually, second half as well, had the better opportunities. It definitely could have been 3-3, 4-3, or even closer games. זה לא יגיע, אחי, לחול בחיים, משהו לא ישתף, זה לא יגיע בחיים לחול. Affect their nerves, their confidence. בחיים זה לא יגיע. Is it too much to fetch? Is it too hard? So I think they're definitely going to be nervous, but yeah, it's definitely a close game, and especially with complexity being just below them, so they can hear it every time they celebrate a goal, which could potentially frustrate them as well. You know, if you're hearing your opponents celebrating, it's not the nicest feeling, but I guess it could make them come back stronger in terms of, I want to celebrate, I want to get the next goal to celebrate. So I think it's going to be a close game. יאללה, מקווה שהם יחזרו איכשהו, אני לא יודע איך, אבל... סב נראה בעייתי רצח, אבל איך הוא תדעו. הבאסה שבחימום לא הפסידו אף משחק. זה מטורף. מעניין איך זה קורה. And if we take a look here, the arena, the set here is absolutely incredible. The production team did a fabulous job. On the bottom, as mentioned, is our Masters teams that have had invites to Team of the Season Cup. And at the top was our qualifiers. In this case, Nom qualified in the Frankfurt Open to be here this weekend. We have a lot of other teams from all over the world. Some as far as South Africa, me, מלא זה חפרנית, אלוהים. יאללה, ממשיכים, 4-1 פיגור לצערי. דג 2. הם ינסו להניע כמה שיותר, אנחנו חייבים להפקיע פה גול כמה שיותר מהר. זה המשחק הבא, הנה עכשיו. זה המשחק האחרון, אם מפסידים את זה, המשחק האחרון, אחי. לא, מה זה? הכל עובר! די, אחי, הכל עובר! I mentioned that obviously Nom did need to get that first goal and a great roulette there and a great finish with Puskas. We did mention obviously coming into this game it's interesting to see Puskas in teams when you have an unlocked account and you can have the likes of Mbappe, לא יודע מה להגיד לכם. מה עובר ההגנה שלהם? אין לי מושג. You could have St. Maximum, and it's very interesting to see him in a team. But obviously, 98 shooting, 5-star skill moves. That Moments version does have, and obviously the other versions of him does. That is why he's using certain teams because that does help in and around the box, being unpredictable. And what a great finish that was! אין סיכוי, כן, זה נראה ככה, אחי. Unless they literally get the next two goals. קומפלקסיטי רוצים פאוז. אתה מבין? הם רוצים פאוז. הם מובילים 700 גולים, האחי רוצים פאוז. מה זה? סקו של החולצה, הלוואי, אחי. אין, בעיה של החיים. מה זה המדים האלה הלבנים? של מי המדים הלבנים, צ'אט? בריאל מדריד לא. מה אני רואה? מה, הכל חוזר, הכל? You could definitely say it could be potentially my games, but also these players do pause it just to take a break, to take a breather. יאללה, אחד. Their coach, see if they got to change, if they need to change anything. For me, I'm not changing anything. Something's clicking. You could potentially go to a defensive formation, like I mentioned, 5 at the back, just to have a few players more back to help you in and around. של ריאל? Sure, there's no extra space for them to run into, but. Yeah, if I'm in a 5-1 position, I'm saying is I'm going to try keep. אני אשכרה מסתכל על משחק בהלם, אחי. משחק מציאותי? איזה מציאותי, אחי?
R9 מ-5 מטר, בועט לקורה. R9 שלהם מ-15 מטר, בועט שווייקה לא נוגע. Despite being up by 4 goals, Complexity is still attacking. Look at that ball through to R9. They have, interestingly enough, Hullet making the run on the attack, but you see they didn't have a chance there and they passed. חייב משחק באשר אותך, אחי. נאשר אותך, וחייב פה לחץ. חייב פה לחץ ולהתפלל שזה יעבוד. הם עניים, אחי, הם יכולים להניע גם שעות אם בא להם. אם זה תלוי בהם, הם יעניעו לך עד מחרתיים. זה אשכרה לעלייה למחר. רוצה לבוא לדיסט? הלאה. אני איתך מה אני עצבני בטירוף, זה מבאס. כבר גמור, פלדמן, כפר עליך. אתה רוצה לבוא לדיסט בו? באסה של החיים, כן. פלדמן צייצת, זה כפר עליך, אולי יעיפו אותם מהטורניר, אחי. בשביל תאמר. הנה, גם תאמר צייץ. ואם תאמר צייץ, אחי. to have such two high-end caliber players, but they are well working in this game. Obviously, we're seeing R9 and Hullet being linked up all game. Hello. Scoop turn by CR7, and he doesn't get the shot away. It is dispossessed back to Hullet. ניסיתי ככה לגשש לישון, נראה לי שזה חוקי. מה זה חוקי? אני מאמין שכן, כי תחשוב שכאילו... מה? אם מסובך להסביר את זה... רגע, בוא נראה את הסרטון. וואט, תראה, לא נכנס, סוף סוף. סוף סוף, יאללה. 5-2? כן. שמע, איזה... אני בטוח כאילו, הלחץ פה זה הכל, כאילו, אתה מבין? זה העניין פה. רק בגלל זה אני בטוח שהם מתקשים. רואים על הפנים שלהם, אחי, שהם לחוצים, כאילו... נסים זה אילן ראשון שלו גם. כן, ברור. תשמע, אני פשוט לא ראיתי כלום, כאילו... אתה יודע את ההחלטה של R9? את זה ראיתי, כן, אבל לא ראיתי כלום לפני זה, פשוט הייתי בעיה. מה המשחק הראשון? כאילו, גם שידור של זה? לא, הפסידו דקה 120. די, למי? כן, אטלנטה יונייטד. זה פאולו נטו, אז הם נחמדים, אבל... כן, מוזר. הם יכולים לחזור, יש עוד ארגז זמן. צריכים גולים דחוף, אחי. עוד אחד עד למחצית. רגע, איפה אתה רואה באמת שאני לא אוהב בדיליי? רגע? נו. כן, רק בדיליי. איי! תשמע, כמה מסירות עד לביתה. כן, חולים על זה. תכנס לזה של EA. דרך המחשב, אתה אומר דרך המחשב, נכון? watching comment, וזה השני. נו! 5-3, מה? אחי, מה זה? מה זה? נו! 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 יו, אני מת שזה לא נכנס, אחי. רגע, אתה יודע מי זה? מי ארז? סתם מעניין אותי. לא. לא? נראה לי נסים השולט. נגיד שנסים השולט... נראה לי נסים השני. אז לא, נסים כאילו המשולש. נראה לי הפוך, אתה יודע? אתה בטוח? תראה, למה השם של נסים צבוע בוורוד? כי הוא השולט נראה לי. אתה מבין? יכול להיות. אז כאילו נסים אמור להיות ה... מי זה בשער? שמייקל, אה? הם עם שמייכל? הקומפלקסיטי, אחי, שמע, הם... נו, קח לו. יופי. יאללה, צא, עכשיו, שלח אותו! לא, זה שליחה מסריחה. תגיד, זה משתמשים פתוחים לגמרי, נכון? אין הגבלות, אין כלום. אוי ואבוי, גליץ', טוב. תאי מה סרטון מחר. מה אתה אומר, פלדמן, חוקי או לא? אני חושב שכן, אחי. רק שתדע, כן? שיש שופט, אחי, בכל אזור. כן, אבל אם הוא לא יודע שזה היה.
תקשיב, תהיה בטוח שאם עשו את זה בפנדל האחרון, הם עשו את זה כל הפנדלים, פשוט אחד מהם בעט, אחד מהם זה. יש שופטים אחי על הכל. זה כאילו מלחמה מיותרת, כי אני באמת כאילו, אני יודע שאצלנו אפילו כשהיינו בזה, היו שם שופטים אחי על הכל. אבל בחדר הוא לא היה שופטים פנדלים אחי, ראיתי, יאללה, בבקשה. נו. בבקשה, דמבלה. דמבלה אצלך, נכון, כן. יואו. היה צריך לחכות טיפה. 3 גולים זה, איך, וואי, תראה את ה... רואים את הבאסה על הפנים. כן, ממש באסה. אחי, אבל הם בדרך כלל גם מדברים אחד עם השני. אתה רואה, הם לא מדברים, אחי. כן. טוב, אני אפשר לשפוט את ה... פלמן, תן ריטוויט. תן ריטוויט. מה יכול להיות, באמא? תראה את האמיר החולה הזה. Get them out of the tournament, this is not how they behave, shame, and it's not the real doctor at all what this shame is. מת. אמיר אחי, מה זה האנגלית הזאת, נודר? מה זה this is not? מה זה this is not? אחי, הוא לא אמר... הוא לא, כאילו, הוא טעה פה בזה, שימחק שיעלה חדש, אתה יודע. לא, באמא, לפחות אני כתב, השקיע, שיבדוק שהוא מלא רק נכון. נו. פלמן, לא יהיה משחק על 1000? תקשיב, זה הכי מצחיק, הוא כאילו תרגם... נו, יאללה, 5-3. הוא כאילו תרגם את זה מעברית לזה, הוא כתב כאילו מה זה הבושה הזאת בסוף. דיבט. 5-3, מה, יש בית חזק. אתה לא ייכנס לגול הבא, מהר או לא? הוא השתמש בגוגל טרנסלייט. אוי ואבוי, לא. סוכן אחי, סוכן ממש. היו צריכים לשחק ככה מההתחלה, אחי. לא יודע איזה מערך הם עכשיו, אבל הם היו צריכים מההתחלה. נו, איזה פס מצליח, אחו לי את זה. איפה מערך נראה לך? כן, ברור, נו. יש. מה ראיתי הרגע? מה זה ההפעה הזאת? לא יודע, נראה לי הלחץ, אחי, שהם לא הפקיעו עוד אחד. לחץ מוגזם. פלמן, מתי הרגשת הכי לחץ בטורניר? כשהוא שם לי את ה-1-0. זה היה הלחץ הכי גדול? כן. לא, מה אני מגזים? נגד אנדוני, משחק ראשון, אחי, פנדלים. זה משנה הכל. נגד טקס היית לחוץ? בהתחלה כן. בוא נגיד ברבע שעה הראשונה לא ראיתי את המסך בכלל, כי עליתי עם הגדרות מסך לא נכונות, ראיתי הכל בטשטושים כזה, וביקשתי פאוז. ואז, לא, נגד טקס באתי כזה לחוץ, נגד טקס באתי ליהנות. תגיד לי, אם היית מפקיע שם, אתה אומר היית מנצח אותו? כן. כן? כאילו מה, כאילו, המשחק היה פשוט משתנה לגמרי, הייתי פשוט מתחיל להניע עליו מוגזם. נו! נו, לא. אחי. נו, אחי, מה זה? למה הם נופלים כל השחקנים? לא יודע. אם נשים גבר שיעצור את המשחק, יפעיל לי פוטבול. אני מת. הלחץ של לבקש פאוזה, אחי. בבקשה שלא עשימו עוד אחד, כי אם כן זה גמור. בבקשה לא. יופי. נו, אימא'לה. נו, למה לא לפלא? נו! למה? אבל מי זה הירוק, אחי? בלי? זה כנראה בלי. בלי לא טוב היום. לא ככה. אוי ואבוי, מה אני ראיתי השנייה. בבקשה לא. לא. ארז, אני לא יודע אם שמת לב, אתה יודע שהם יושבים קומה אחד מתחת לשני? באמת?
די. חזק. שמע, זה ארנה מטורפת. ארנה הכי טובת שראיתי. תראה, אתה רואה? כן. אני קום נשים זורק עליו משהו. יש פה קבוצות שאני לא מבין איך הם פה. Probably haven't deserved it as much as Nom in terms of the charts they've had. They've done great keeper movement, but only Tamir בוכה. Them come back. I think an extra time in this match or in this. עם מי עלית לטורניר הזה, פלמן? למוקדמות? כן. ג'י בצ'אט. מה יש שם? אכן ג'י. זה שטות, אחי. החוליטה זה שחקן פחות, באמא שלי. לא מבין את זה גם. רק אני לא הבנתי מה לא חוקי. הוא העביר לו את השלט בפנדלים. נו. Great item to bring on. He's got great shooting, 5-star skill moves. נו. תן את הפס אחורה כבר. נו. נו. עכשיו. תן לו עכשיו. נו. אחי, תראה, הם עומדים כאילו זה שוער ועוד 4 שוערים, אחי. בקו של ה5. שמע, איזה חוסר מזל. לא ראיתי דבר כזה בחיים. לא מאמין, נגמר. יאללה, ג'י, חבר'ה. לא מאמין לך. הוא לא מפקיע. מה? לא שמאמין שומעים את הרגל, אחי. בדרך כלל הם עוצרים את זה. דרך הוא צועק, אחי, let's fucking go. והם שומעים את זה מעליו, שתבין. שמע, זה לא יאמן, זה עצוב ממש, המשחק הזה המשחק הזה הזיה, אחי. תראה, מבפה על בייסיק, תראה. יפה. תראה איזה פסים, אחי. משחק הזוי. הם בפו סופית, כן. איזה אלם באמא שלי. נשבע לך שהייתי, כאילו באמת היה לי תחושה מטורפת שהם עסקו משהו. צריך לזכור שזה טורניר ראשון של נסים, אחי, ובלי גם, תראה. טוב, ארז, אתה בטוח שהם עפו? כן. כי אני לא בקיא בפורמט, כן? נראה לי שכן, כן, נראה לי שכן. 3 מ-4 עולות, אחי. זה שלב בתים אבל או שזה נוקאוט ביניהם? מה זה, עזבו את השלט? כן. כן, עזבו את השלט. יש קומפלקסיטי בזה. זה נוקאוט ביניהם, ארז? הפורמט? מה זאת אומרת? 4 קבוצות כאילו, בנוקאוט ביניהם? כן. לא, כאילו, כן, ווינר ולוזר ברקט בבתים. נשמע שאם מפקיעים להם עוד אחד, איזה מגעילים. לא, לא נראה לי שמחים את זה. ג'י. באסה, תגיד לי, ראית שיצא לי אתמול, איך קוראים לו? מה? קרויף, זה למרות שהיית קרויף השני? יצא לי 94-91, כן. רגע, בוא נראה מה היא אומרת. כן, כן. כן. אשכרה, going home. טוב, מה נעשה צ'אט? תודה רבה לכל מי שהיה פה, אוהבים אתכם בטירוף. צערנו לא הלך הטורניר הזה, אבל אין מה לעשות, זה קורה. יאללה, חברים שלי. יאללה, פלדמן. ביי, שלי. ביי.